מה זה הזיפים האלה? חוק חדש בצהל 2353, מקף 2, אין זיפים יותר מ-1 מילימטר, ברור? ברור. טוב, אפ, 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 חייל! מה זה הכיפה הזאת? חוק חדש בצהל 2-3, מקף 5! אין יותר כיפות יותר מ-5 סנטימטר. להוריד, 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 להוריד. אבל... להוריד, בבקשה. אני מתחזק. מתחזק? מתחזק. תרשום לך 6. 6 מסיבות, פצצות, אתה בא איתי למסיבה דלוקס. תרשום! אפ, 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 אפ. שוחרר, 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 שוחרר. יום 6. מסיבה. אם כן, הפורום החילוני זה גוף שצובר יותר, הם התחילו את כל סיפור ההדתה, קוראים להקמת חילוני צבאי ראשי שידוג. הוא אומר ככה, במאמר בארץ, רבני השדה חדלו להסתפק בדאגה לזכויות החייל הדתי ונהפכו למעין קומיסרים. החייל החילוני אינו רשאי להשתמש במתקנים בסיסיים כמו מטהר מים בשבתות. הורים לא יכולים לבקר חיילים בשבת, שבוע לפני פסח, נאלצים חיילים חילוניים להתבסס על תזונה דלה. בקיצור, חלק מהבעיות זה בעיות שמטרידות, אבל אני שואל אותי, מה היה התפקיד של החילוני הצבאי הראשי? להכריח אותם לאכול חזיר, נגיד אם חס ושלום, לא, חס ושלום אני לא עושה צחוק, אולי יגידו גם בתי הקברות הצבאיים שייתנו גם לחבר'ה מקיבוץ עינת להרוויח ויקברו עם גיטרה, אני לא יודע, תשמע, צבא זה שאתה אוסף הרבה אנשים ביחד וצריכים בהתחשב בכולם. חשבתי שתהיה מצחיק, מה אתה בלי עם הלוויות? מה אתה רוצה שאני מצחיק? כן. מצחיק זה איתמר, הוא הליצן. איתמר זה הליצן. אני בעד חילוני צבאי ראשי שיעבור את אותה מסע השפלות שעבר הרב הצבאי ראשי. יביאו אותו לבג"ץ, יתחיל להתנצל. לא, אני לא עם אג'נדה כזו, אבל לא יביאו אותו. אני בעד. החלצר, מה אתה אומר על החלצר? איזה דרגה זה יהיה החלצר? תת-אלוף, כמו הרב הצבאי הראשי. הוא מגולח לגמרי, נכון? אתה יכול. לא, לא, הוא חייב להיות גם הומו. לא, חלצר טוב צריך להיות הומו. זה נכון, הוא צודק. לא, די! הלו, זה ירוץ מורשת. זה הצבא שלנו, זה חשוב. נו, החלצר, מה אתה אומר על החלצר? אני אומר גימיק יפה של הפורום החילוני הזה. שאגב, חלק מהדברים, התזונה של פסח, חברים, הייתי בצבא בפסח, אנחנו יהודים, אנחנו לא אוכלים כשר לפסח בפסח, במוסדות הממלכתיים שלנו, זה בסדר, זה מותר. אתה יודע מה הכי מצחיק? אתה יודע מי מת על מצות? תמיד, אני זוכר בצבא, אחרי פסח היינו מעבירים להם את המצות, הם מתים על זה, עושים מצה ברייט, רק של ערבים. כן, ברור, כי הדם של הילדים שלהם בפנים, אני לא יודע. זו הייתה בדיחה למי שלא הגיע. הצופים שלנו בטוויטר, הפרשנים. 10% מעלי לא דם נכונות. בסוף, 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 בסוף. רצית משהו מצחיק, לי אין משהו מצחיק. כי בסוף, בסוף, בעיניי, הם מונעים רק מנגד ורק מסינה. גם מי שטוען שיש הדתה, במיוחד בעידן בנט, במערכת החינוך, הרי לא באמת יש לו מושג. יש מבחר של תוכניות. יש הכלנה, ילדים פנים חילוניים. תקשיב, יש מבחר, גם לא. יש מבחר של תוכניות שמנהלי בתי הספר יכולים לבחור. ומה לעשות שהם בוחרים את זה? עכשיו, תראה מה הם רוצים. מצד אחד הם קוראים לחיילים דתיים, בכלל לדתיים, טרמפיסטיים ולא נושאים בנטל. מצד שני, הם רוצים להחזיר את הצבא לתקופה שבה החייל הדתי היה במצוקה והרבנות. תגידי לי, החלצר, ברור שהוא יהיה אשכנזי, לא? כלומר, אני יודע מי זה יהיה גם, אני יודע. זה יהיה יעקב פרי. ארי, ארי, ארי. יעקב פרי ישלים שם את השירות הצבאי.